טוב, בדרך כלל אתם רגילים שיושבים כאן רז זהבי ומוטי פשחצקי ורוי זריאן ואבולאפיה וכל מיני חבר'ה שמדברים איתנו על כדורגל, והפעם שימו לב לפאנל הכל כך אלגנטי שלנו. כפיים לזה, אני חייבת למחול איזה כפיים. כולם מסתכלים עליי, איזה יופי. I've died and gone to heaven, פחות או יותר. כף וארבע בנות, שתיים מכל צד, אז קודם כל נגיד שלום לשחר דן, נכון, מעיין קהלני, ולדניאל סעדון. שלושתכן בעצם לוקחות חלק בקורס, לא בקורס, הן לומדות מכללת תקשורת ספורט, והגעתם לכאן כדי לדבר על כדורגל ישראלי, לא רק על הנשים בכדורגל הישראלי, בכלל. אז אוהדת הפועל תל אביב, מעיין אוהדת הפועל תל אביב. אתה רוצה לשרוף אותי על ההתחלה? נשרוף את כולם. ושתי אוהדות מכבי חיפה, זה בסדר, יש הרבה אוהדים של הפועל שרואים אותנו. אפשר לראות שחר לפי הצבעים שבחרת להגיע איתם לאולפן. וכמובן מעיין, לא מעיין, דניאל. דניאל, מעיין, שחר. זהו, הסתדר לי. אז טוב, קודם כל נדבר מה אתם לומדות שם במכללת תקשורת הספורט. טוב, קודם כל אנחנו לומדים עיתונאות. לומדים איך לכתוב כתבות, איך לזכור משחקים. אני חייבת להגיד באמת נקודה לזכות המכללה שאנחנו מהשבוע הראשון זרקו אותנו למשחקים, לזכור, להסתכל, לרדת למיקזון, לראיין, באמת חוויה אדירה, אדירה ש... איך זה עובד מבחינת כמה אתם לומדות בשבוע, ביום, כמה שעות אתם משקיעות? אנחנו לומדות כל יום שישי, מהשעה 9:00 עד 12:00, אבל אני חייבת לציין שהלימודים הם מעבר ליום שישי. הם כל השבוע, אנחנו כל הזמן בקשר עם רפאל קבסה ונדב יעקבי שהם מנהלים את המכללה הזאת, והם עוזרים לנו ותומכים בנו ומפרגנים לנו, ואנחנו כותבות כתבות ואנחנו מעבירות להם ומתקנים ולאורחים, ויש לנו כל מיני רעיונות לרעיונות עם שחקנים. וזה חלום שהיה איפשהו בעבר, חבור? בשבילי זה חלום ילדות, אני מגיל 7-8 במגרשים, ואני לא כזאת ילדה, עד 39. בעברי הייתי גם שופטת כדורגל. אני באיפשהו מקשים החלום בעצם להציג את הידע שלי ואת ההבנה שלי בכדורגל. ואנחנו רואים ברקע את דף הפייסבוק שאתן מנהלות. פתחתם אותו רק ביום שישי, ספרו לנו קצת עליו. טוב, אז ביום שישי ישבנו בכיתה, והתחלנו לחשוב איך אנחנו מוצאות את המקום הזה לכתוב את מה שאנחנו באמת מרגישות, ושאירו את זה. קמארק, צוקרברג, מזלנו. אני אוסיף ואומר שאנחנו חושבות שאין יותר מדי מקום לנשים בכדורגל, וזה לא צריך להיות ככה. יש איזשהו מיתוס שאנחנו חושבות שצריך לשבור, שבנות לא מבינות בכדורגל, ובנות לא צריכות לדבר על כדורגל או לצחוק על כדורגל, שזה איזשהו משהו שהוא נורא של גברים בלבד. ואנחנו חושבות שהגיע הזמן לפרוץ את המיתוס הזה, להראות שאנחנו כן מבינות וכן יודעות, וכן יש לנו מה לומר, וכן יש לנו דעה. אנחנו פורצים אותו יום-יום פה עם שירי על הג'ם. כן, אבל אני חושבת באמת שאת צודקת בעניין זה, כי באמת למרות שאנחנו רואים יותר ויותר נשים מגיעות למגרשי הכדורגל, עדיין הכדורגל והספורט בכלל הוא תחום גברי. הוא נשלט על ידי גברים, מנוהל על ידי גברים, ואני באמת מפרגנת לכן לחלוטין עם דף הפייסבוק הזה. איך אתן מצליחות אבל... סליחה, היית בעיה. בבקשה. איך אתן מצליחות באמת לגרום לצופה שיושב בבית עכשיו, שרגיל לצרוך את הכדורגל שלו מגברים, כמו ששירי אמרה, מאמנים, שחקנים כולם, למה שהוא יסתכל עכשיו על בחורה שאולי לא שחקה את המשחק, והיא תסביר לו עכשיו מה זה כדורגל, איך הוא אמור לקבל את זה? תראה, מה שאנחנו מעלים בדף הפייסבוק הזה, זה בעצם אנחנו כותבות פוסטים, אבל אנחנו מביאות ידע, ואנחנו יודעות כדורגל ומבינות כדורגל. לפי התגובות שאנחנו מקבלים, אגב, גם מאנשי תקשורת, התגובות הן מצוינות, והן בעצם אומרים, או, סוף סוף יש פה בנות שיודעות לדבר ומבינות כדורגל בעצם. וזה משהו שרק דוחף אותנו ונותן לנו עוד פוש להמשיך עם זה. אני יכולה להגיד משהו? בוודאי. הקהל, לא, בהקשר למה שהיא אמרה, הקהל שאנחנו מחפשים, לא בהכרח דווקא קהל שכן פותח בבוקר את אתר One, את אתר ספורט 5, ובאמת קורה. אני קיבלתי תגובות מבחורות שאמרו לנו, גרמתם לי לקרוא כדורגל, שזה בעיניי עשינו את העבודה. נכון. בין אם זה המשפט פתיחה שמשך את כולם לקרוא את הסטטוס, או בין מה שזה לא יהיה, זה פשוט, זה מה שאנחנו מחפשות. אז יש לכם איזה שהם כלים מסוימים שפונים במיוחד לנשים שצריכו קצת יותר את הכדורגל? קודם כל, אין ספק, כי למשל בתור, אני מכירה חברות שלי שלא מתעניינות בכדורגל בשום צורה, ולפעמים אומרות לי שהדברים שאני כותבת, שהם באים אולי מנקודת מבט נשית, או עם איזשהו טאץ' נשי, או דברים שקצת יותר מדברים לנשים,
אז כן גורמים להם פתאום להסתכל על הכתבה, לקרוא אותה, להתעניין, ומכתבה לכתבה, לינק ללינק, פתאום הם מתעניינות יותר מה היה במשחק, מה הייתה התוצאה, מי היו השחקנים, וככה הם נכנסות לזה. יש בנות שאני יודעת שבחיים שלהם לא ראו משחק כדורגל, ופתאום התחילו לקרוא את הכתבות שלנו, והם אמרו, אני לא מאמינה שנכנסתי ללינק של אתר אוהדים של מכבי חיפה. אני לא מאמינה, כאילו. הגיבו בתגובות. נכון. שזה כבר מדהים לכשעצמו שאנחנו מצליחות. ומפרסמת אותנו ורושמת הדבר הכי חם בפייסבוק. איפה היא? צריך להגיד לה תודה, סיוון. טוב, אז בואו נדבר סוף סוף קצת על כדורגל. גמר גביע הטוטו היום. תחיל איתך, שחר. מה יהיה? מכבי חיפה, מכבי תל אביב. אני אופטימית. אופטימיות זהירה, אבל אני אופטימית. מבסוטה מזה שמרקו בלבול מונה למאמן מכבי חיפה? כן, כן. אני חושבת שבלבול הוא די מתאים לקבוצה. הוא בא לעשות, לתת קצת שקט בקבוצה. הוא בן אדם עדין ושקט שיכול לתת לשחקנים את הרוגע הזה. בייחוד ששחקנים מסוימים לא היו בטוחים לגבי העתיד שלהם, אם יישארו בקבוצה, לא יישארו בקבוצה. פתאום בלבול הגיע ופתאום השחקנים קצת יותר רגועים, פתאום הם רוצים להוכיח את עצמם. ואני מאמינה שהיום במשחק מי שיעלה למגרש ייתן את המקסימום שלו וייתן את 100% שלו. מעיין, אתן לך קצת בגמר גביע הטוטו היום. אני רוצה ניתוח מקצועי שלך על מכבי תל אביב מול מכבי חיפה. מי תנצח ולמה? מי תנצח ולמה? טוב, אני הפועל. אם אני רוצה שמכבי יקחו... פחות. זה לא ניתוח מקצועי. כן, לא, אני רק אומרת את דעתי. למכבי יש סגל מאוד מאוד חזק. זה ידוע לנו. לא רק בגלל ערן זהבי, הם גם הוכיחו את זה במשחק האחרון. שראינו שבעצם השני גולים שהיו והניצחון שהגיע לא היה רק בזכותו. גם, אבל לא רק בזכותו. אני חושבת שהרצון של מכבי חיפה, פתאום מה שנהיה סביבם, אם זה הסמי עופר שנפתח עכשיו, אם זה בן עיון שחזר פתאום ככה לקבוצה, אני חושבת שהם באמת עולים למגרש ורוצים לנצח. לא משנה מה יהיה, והמאמן, ובאמת... אז מי, תסתכלי עכשיו על יחסי הכוחות, מכבי תל אביב מול מכבי חיפה, שאת מסתכלת על זה וצריכה לנתח את זה, מי הקבוצה החזקה יותר ולמה? סגל, מכבי חיפה, זה שחקנים, זה עובדה, זה תקציב, זה כסף, זה אין מה לעשות. אבל... באמת מכבי תל אביב. מכבי תל אביב. כן. כן, סליחה. אבל חיפה היא באה עם רצון כל כך גדול, אני חושבת גם בשביל האוהדים שלהם וגם... משהו עובר עליהם. דווקא בגלל שמכבי חיפה מגיעה כאנדרדוג, כביכול, יש לה את האופציה להפתיע ולעשות הפתעה פה. כן, אין ספק שמכבי תל אביב מגיעה עם איזשהו יתרון. כאילו, הקבוצה דורסת את הליגה, יש להם את ערן זהבי, סגל מדהים. מכבי חיפה מגיעה אחרי תקופה לא פשוטה, ההפסד הנוראי בבית לביתר. אבל אני חושבת שאולי את החלופה של המאמן, אולי ייתן לנו איזשהו פוש, אולי הם יצליחו לעשות את זה, לדעתי. זאת ההזדמנות של מכבי חיפה לעלות על הגל, לאיזשהו רצף של ניצחונות שיכול לעשות לה רק טוב. הלוואי. ואגב, האוהדים של מכבי חיפה, אז אין ספק שזה השחקן ה-12 שלהם, שבאים ומעודדים למרות התקופה הקשה של מכבי חיפה. אבל למכבי תל אביב... למכבי תל אביב יש אולי את ה... לא אולי, את השחקן מספר אחת על המגרש, וקוראים לו ערן זהבי. וקשה מאוד לעצור אותו. איך את מסבירה את התופעה הזאת, ערן זהבי? אני דווקא מאמינה שאם מכבי חיפה ידעו לסגור אותו נכון, מכבי חיפה תוכל להפתיע. כי ערן זהבי, כשהוא לא משחק, מכבי תל אביב מאבדת קצת את הקסם שלה. ואם הם יסגרו אותו נכון, מכבי חיפה תוכל לעשות את זה, ולתת לערן זהבי לרדת בסוף המשחק ללא שערים. תגידי, מקצועית אפשר לעצור את ערן זהבי? בטח שאפשר. ערן זהבי הוא המסי של מכבי תל אביב, אנחנו רואים משחקים של ברצלונה. כשקבוצה באה לסגור על מסי, הם סוגרים על מסי, ואנחנו רואים שברצלונה לפעמים כמעט משותקת כשמסי לא מתפקד. אם יסגרו נכון על ערן זהבי, וכמובן, זה לא רק ערן זהבי, אי אפשר לנצח בלי להבקיע שערים, גם ההתקפה של מכבי חיפה, וכמובן הקישור שהוא ללא ספק אחת הבעיות הכי גדולות של העונה. אם הכל יעבוד כמו שצריך, הכל יעבוד נכון, אולי הגביע בסוף באמת יגיע למכבי חיפה. טוב, אז מכבי חיפה מחכה לתואר, ואת נמשיך להסתובב במגרשים הרבה, כמו שאמרת מאז שהייתי ילדה, והעונה אצטדיון חדש, סמי עופר, וכשמסתכלים עליו בהשוואה למתקנים שיש בחול, את חושבת שאולי זה מה שמונע, נניח, מרוב אנשים להגיע למגרשי כדורגל, והשנה אנחנו רואים עלייה בכמות אנשים שמגיעה למשחקים של מכבי חיפה בגלל המתקן? אני רוצה להגיד לך באופן אישי, שחברות שלי ונשים רבות שאני מכירה מגיעות למשחקים בגלל סמי עופר. בשבת האחרונה חברה טובה שלי שלא מעניין אותה כדורגל הגיעה, והיא פשוט אמרה לי, האווירה שם פשוט מדהימה.
והיא נהנתה, היא נהנתה במשחק. אגב, לא רק נשים, המון ילדים בכל הגילאים, גם ילדים שממש ממש קטנים, שההורים שלהם לוקחים אותם בשעות מטורפות למשחקים, פשוט נהנים מהאווירה, וכל משחק, מפסידים, לא מפסידים, מגיעים מינימום 20-22 אלף צופים, שזה דבר מדהים שאין שני לו בארץ. יצא לכן להיות במשחקים בחו"ל? כן. כן. אני נסעתי עם מכבי חיפה, נגד אולימפיאקוס בליגת האלופות, שניצחנו 3-0, שגבין יעקובו כבש 3 שערים. אנחנו רואים בכלל בחו"ל הרבה יותר נשים שמגיעות, לא רק לכדורגל, בכלל ענפי ספורט אחרים, אבל למה אתם בעצם, כאילו, למה ההבדל הזה, העצום, בין, מעבר למה ששאלתי עכשיו על המתקנים, יכול להיות שהשחקנים, הרמה, רמת החתיכות של השחקנים, אולי, לא יודע. עידו, למה שוב פעם אתה הולך לכיוון הזה? תשמעי, אין מה לעשות, השחקנים, למה? כי אנחנו נשים. זה לא קשור לזה שאתם נשים. להבין, וזה גם לא כזה נכון. אין, אז מבינה, זה לא יעזור. אל תהיו, הוא שוכח שהוא עם 4 נשים פה. כן. זה לא קשור לזה, אני גם בתור גבר יכול להגיד לכם ש... הכדורגל באירופה משופע במלא חתיכים דוגמנים, ובארץ קצת פחות, לא? אבל זה לא הסיבה שאנחנו הולכות לראות כדורגל. לא אתם, לא אתם. ממש לא. לא, הוא שאל למה אין יותר קהל של נשים, הוא שואל אם זאת הסיבה. אבל אני לא חושבת שזאת הסיבה. יכול להיות שזה השמרנות של החברה הישראלית, שהיא מתבטאת בהרבה תחומים בחיים. כנראה שגם בכדורגל. אני באופן אישי, גם בתור בחורה שמאוד אוהבת כדורגל ומבינה כדורגל, מדברת עם החברים הבנים שלי על כדורגל, לפעמים אני מקבלת הערות כמו, מה את מבינה, את אישה. נכון. כאילו זה הערות שאף פעם לא נעים לשמוע. בתור שופטת כדורגל, שהייתי מגיעה למגרשים, היו פשוט מזלזלים בנוכחות שלי. ואיך את מגיבות לזה? איך הייתי מגיבה? הייתי מראה להם על המגרש. כשהיה צריך להוציא צהוב, הייתי מוציאה צהוב, כשהיה צריך להוציא אדום, הייתי מוציאה אדום. והייתי יוצאת לפעמים גם עם אבנים על הרכב. אבנים על הרכב, לא נעים? אני יכולה להגיד שאחת התגובות שלי, זה שגם אני יודעת להשתמש בכדור. וזה יכול להוכיח לכולם שהכל בסדר, יש גם בחורות, ויש גם מלא סרטונים ביוטיוב של בחורות שבאמת מקפיצות כדור ומשתלטות בכדור יותר טוב מגברים. איתו תחיל, אגב. כן, אפשר להיכנס לדף לראות. כן, יש לנו את מעיין קהלני פה, מקפיצה כדור, מהפייסבוק שלה, בבקשה. שימו לב ליכולת הדריבל ושמישהו ינסה להגיד לה שהיא בת והיא לא מבינה בכדורגל, אני לא מצליח לעשות את זה בחיים, ליותר משתי שניות. מה שמאוד מסקרן, מעיין, זה איפה זה? בסאוט ביץ'. בסאוט ביץ', מעיין. רואים את התקלים, התקלים. כן, זה... ומה, את... הורגש שזה לא בארץ. את יכולה להקפיץ מסי שלך? אני מאוד אוהבת לשחק עם הכדור. להקפיץ בעיניי זה פחות אתגרי, אני אוהבת למצוא את הרגילים, להסתכל באינטרנט, לראות, לנסות לחכות אותם, לעשות יותר עניינים. מה החלום שלכן להמשך הדרך? אחת-אחת, דניאל, נתחיל איתך. חלומות. טור קבוע משלי על כדורגל. אני רוצה לשדר מהקאמפ נו. לשדר מהקאמפ נו. מהקאמפ נו. יפה. וחלום שלך? אני חשבתי לשדר פה, אבל אחרי שהחלום של שחר, החלום שלי כבר נראה קטן. ברור שפה בארץ הייתי רוצה לשבת בערוץ 5, ליד מירי נבו או ליד אלי אילדיס. אני רוצה ללכת לכיוון מונדיאל, אולי? מונדיאל? בסדר, יפה. לשדר במקומות כאלה, כן. אני חושב שאפשר להתחיל מחלומות יותר קטנים מאשר לקמנו. ברור, ברור. אבל שאיפות זה תמיד טוב. תמיד צריך... אנחנו גם ביום שישי לא האמנו שזה מה שיקרה בדף, אז השאיפות שלנו והחלומות בינתיים מתקדמים בקצב. טוב, לפני שאנחנו משחררים אתכן, לאן אתן יוצאות היום? אני העליתי פוסט היום, שהחגיגות שלי יושפעו באופן ישיר מהמשחק היום. זאת אומרת, אם חיפה לוקחת גביע? אני מקווה שחיפה תיקח גביע, ואני את הנשיקה האישית שלי שאומרת לגביע, נשיקה ירוקה, אז אני מקווה שזה... תספיקי לפגוש אותה עד 12? אל תדאג. בטח. סמוך עליי. ואתן? אני לא נראה לי יצא, כי מהרגע ששירי שלחה לי את ההודעה אתמול, אני לא ישנתי. המקום היחיד שאני הולכת לצאת אליו זה המיטה. ודניאל? אני עם שחר, אנחנו נוסעות לנתניה למשחק. נראה איך ייגמר, ומשם נמשיך, לפי המצב רוח. טוב, נאחל לכן בהצלחה, ואם אין מצב רוח, אז... או שאם יש מצב רוח ואתם רוצות להגדיל אותו, אז תישארו איתנו משדר סיכום השנה. וגם בהצלחה בדרככן. תודה רבה. תודה רבה. נשות תקשורת. תודה רבה. בכיף. טוב, ועידו, אתה יודע, אלמריו בלוטלי עוברת תקופה לא מרשימה בלשון המעטה בליברפול, אבל זה לא מנע מאומן פולני לצייר דיוקן שלו, ושים לב איך הוא צייר את הדיוקן שלו, דיוקן ענק, רק בעזרת כדור כדור.